ברוכים הבאים לאוניברסיטה הפתוחה, אוניברסיטה שהיא ייחודית בנוף ההשכלה הגבוהה בארץ בכל מה שנוגע להוראה ולפיתוח, אבל בכל מה שנוגע למחקר היא שותפה לקהילה האקדמית כולה. אתם עתידים היום לעסוק בחקר הצבא, תחום, כמו ששמעתם, שהתפתח משנות ה-90 לתחום דעת שיטתי וזוכה לבחינה אינטנסיבית על ידי קהילת החוקרים במדעי החברה בישראל, הן באקדמיה והן במוסדות מחקר בתוך הצבא עצמו. המגמה המתפתחת מצביעה על העזה לעסוק בצבא מנקודות מבט ביקורתיות, הקורות תיגר על מוסכמות, וגם בנושאים כמו אתניות, מגדר, אנתרופולוגיה צבאית, תרבות השכול, משתנים חברתיים המשפיעים על תורת הלחימה וכיוצא באלה, ואתם יודעים את זה הרבה יותר טוב ממני. כשאני עברתי על רשימת הנושאים העומדים היום על הפרק, ועשיתי לעצמי איזו אינטגרציה של הנושאים, ולכל אדם יש אסוציאציות משלו. נזכרתי דווקא בספרה לא חדש מבעד לאבותות של נתיבה בן יהודה, שהתגייסה לפלמ"ח ב-1946, שהשתחררה מצה"ל ב-1949, ובחרתי לקרוא שני קטעים, שני משפטים מהמבוא לספרה. אז הנה. חוץ מכל האסונות הנוראים שנפלו עליי כמו שנפלו על כל תושבי הארץ, קרה לי גם באופן אישי דבר היום. אחד הפיקודים שלי נהרג, והמפקדים שלי ישימו אותי בזה שבגלל שאני אישה, הפקרתי אותו. והקטע השני, בשלב הזה של המלחמה, גם אני כבר הבנתי שזה חתיכת סיפור, להקדיש את כולך למטרה כזאת. אבל בסוף, כשמשיגים בסוף את המטרה, והמטרה מופיעה בגרשיים בין גרשיים, הזו, מה יש לדבר? לשמוח, לא שמחים. להתגאות, אין על מה. אם להגיד בלשון המטה, זו לא בדיוק שאיפה שההתגשמות שלה גורמת סיפוק. חברים וחברות, שיהיה לכם יום עיון מעניין ופורה. תודה.